יואל הג'יבאי נדרש הפעם בשבוע לא לומדים מצווה כל למטפל בשבוע הם נשמע את רשע איך פולטים צורה ולומדים צורה איך מתארים מן הקצה לקצה בשיחה האחרונה דיברנו בנושא אמונה. וראינו שהאמונה באה ונחקקת באדם, נחרטת בו על ידי שמדברים בעניין אמונה. כמו שכתוב, האמנתי כי אדבר. כשמדברים בעניין אמונה, אמונה נחקקת בעצמות. ראינו, דיברנו על זה שאחרי השואה היו אנשים שהרבה זמן לא באו אוכל לפה שלהם, לא זכו את הדרך לבית. והיו אנשים יותר גרועים, אבל כשהגיעו הביתה, אז הכירו את ההורים שלהם, אבל היו כאלה הרבה יותר גרוע. גם כשהגיעו לבית, לא זיהו את ההורים שלהם, עד כדי ככה המצב שלהם היה גרוע. הם באמת לא מכירים את ההורים, בטח שמכירים, תן להם לאכול, לשתות, לאט לאט. אבא, שלום אבא, שלום אמא. ככה זה גם בענייני אמונה, אין אדם לא מאמין. אלא העניין הוא שהנשמה של האדם רעבה חסר לה אוכל, חסר לה תורה ומוסר. לכן היא לא מכירה דור העולם. אבל תכניס בו קצת תורה ומוסר. תראה איך הוא נעשה לפידש. האמונה נחקקת, האמנתי כי אדבר, שמחזירים תורה ויראת שמיים, מוסר בעצמות, אז תראה איך האנשים נעשים כלפידש. וראינו מדענים, שבוע שעבר קראנו, מדענים גדולים שחזרו בתשובה, על ידי התבוננות בבריאה, בבריאה האדירה, החוכמה האדירה שבבריאה. כל הבריאה כולה, כל הגלקסיות האדירות האלה, כל הבהמות, חיות, תופעות, דגים, אין דבר אחד בבריאה בלי דפקט, עם דפקט. הכל מושלם בכל מפעילי פלאים. מפיצוץ, בא דבר כל כך מסודר, פלא פלאים, בלי שום דפקט. מרבו מעשיך אדוני, כולם בכל מה עשית. אז אומרים המדענים, שלפי חוקי ההסתברות צריך להיות מאות מקרים, כדי שכל זה יקרה במקרה. וזה לפי חוקי ההסתברות, זה לא מסתבר. וכמו שאמרנו שמדען אחד אמר, לומר שהעולם נברא מאליו, זה כמו לומר שסופת טורנדו עברה למגרש גרוטאות, והשאירה אחריה ג'מבו מבריק מוכן להמראה. שמעתם? זה גויים. זה אומר דוד המלך, אומר הנביא, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. ובן אדם תרים את העיניים לשמיים, תראה מי ברא את הבריאה האדירה הזאת, מי עשה כל החוכמה האדירה הזאת. השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה אדם מגיד הרקיע. רק תתבונן בבריאה, כמו שאמרנו דיבר הזוהר, שהזוהר הקדוש אומר, החרשים שמהו, החרשים שמהו, והעברים הביטו לראות. מה זה החרשים שמהו? אומר הזוהר, אדם ששומע תורה, שומע מוסר, אל תהיה חרש. אדם שומע מפורצים מכאן, תשמע מה אתה שומע, תשים לב, תשיג מסקנות. אדם ששומע תורה ולא משיג מסקנות זה חרש. מה זה העיוורים הביטוי לראות? אומר שאנשים רואים את הבריאה וחושבים מקרה מקרה, אומר עיוור, תביט לראות, תתבונן מה אתה רואה. תראה את החוכמה האדירה שבבריאה. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. כמו מדענים בתכנים, העולם בא בפיצוץ. חורף, קיץ, סתיו, אביב. בא מפיצוץ. נו, כל החיות, דובים, כנפים, פיצוץ את הפיל, פיצוץ את הכרנף, פיצוץ את הצ'יטה, דגים. מה זה? איך, מאיפה יצא? מאיפה בא פיל? מאיפה בא הרי? זהו יצא מהאדמה, פתאום. יא, פיצוץ את הבן אדם. זה טירוף, טירוף. ואנשים מקבלים את זה. ועוד אמרנו, מה הדבר כביכול לדבר? ממש טבע, כאילו, עכשיו, ממש בטבע. עצים, יוצאים מהאדמה, תגיד טבע. הצרימונים, תפוחים, ענבים, ירקות, פירות. שימו לב, אלפי שנים. רימונים, תאנים. למה האדמה לא מוצאה את זה פי חדש? נמאס, כל הבא אותו דבר. טבע, תוציא משהו חדש. מה שבורא עולם ברא זהו. מה שהיה הוא שיהיה, מה שהוא לא ברא אין. אם זה טבע, למה אתה לא טבע חדשים? למה דלמן עושה דברים חדשים? דברים בטלים, שטיות והבלים. כמו שעוד נקודה שדיברנו עליה, על שכבת האוזון,
שכבת האוזון נמצאת בעל האטמוספירה שהיא מסתנלת כרעני השמש. בלי שכבת האוזון אין לנו קיום. וכל הזמן המדענים עם אצבע על ההדק בלחץ פחד שלא יחור באוזון. אם יחור באוזון, כולנו על פדש. כל העניין הזה, לכן שאנחנו דואגים על שקיות ניילון, שצרוף, זה פגע באוזון, כל מיני דברים שמפחדים ורעדים. מאיך בא שכבת האוזון? היה פיצוץ מיד שכבת האוזון. איפה זה בא? אני שכבת האוזון באתי לשמור עליכם. משוגעים, לא נורמליים, השמש מרחק מדויק בכדור הארץ. למה אני שלוש שמשות, ארבע שמשות, שמש אחד? היה פיצוץ מדויק, שמש, במרחק מדויק בכדור הארץ. קצת השמש הייתה קרובה, הכל היה נשרף, קצת יותר רחוקה, הכל היה קופה. זה נתפס בשכל, זה רק, סליחה למילה, משוגע חמור, יכול לומר שכל זה בא מפיצוץ. זה טירוף, טירוף. דבר נוסף, דיברנו, האמת שהאמת, יש עוד הרבה מה לדבר בנושא של הבריאה, נותן לזה דרשות שלמות על הנושא הזה. דיברנו על זה, על דרווין, דרוויש הזה, שטען שאדם בא מקוף. האמת סוף שהוא בא וחזר בו, אבל הציונים עדיין משחקים בזה. אדם בא מקוף, ואז אמרנו, התורה הקדושה אומרת, ויצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו לנשמת חיים ויהי אדם לנפש חיה. אומר התרגום הזה נפש חיה לרוח ממללה, הכוח מדבר. תראו ספרי קבלה, אין מציאות של כוח דיבור עם הנשמה. תראו לי חיה ביער מדברת, תראו לי קוף מדבר, איך אנחנו השתדרגנו, אנחנו כבר קופים משוכללים. אפילו תוכי, תוכי הוא חקיין, תגיד מה שעה, אומר לך מה שעה, הוא מבין מה אתה אומר לו? הוא חקיין, כמו קוף מחקיין, הגבור, הגבור הביאה בטיבות את הכוח לחכות. אבל הוא לא מבין מה הוא אומר, הוא מבין מה הוא אומר, תגידו. מה שעה, מה שעה, לך הביתה, מה שעה, תעניין מה שעה. נו, רבות, ולא רק זה, אמרנו עוד דבר, הרי חוקי הטבע, כל חוקי הטבע הם קבועים. שמש עולה במזרח, שוקעת במערב, המים מחביב את האש, הצמחים גדולים, חיות מולידות. כל כך דבר יפה, כל כך תהליך נפלא. קופים נהפכים מבני אדם, למה קוף נהיה קוף, קוף נהיה גבר, קופה נהיית האישה? לא, למה זה לא ממשיך התהליך הלאה? איזה יופי זה. אמרתי, כנראה ראו שיש מס הכנסה, מע"מ לא משתלם. עדו שתי קופים. רבותיי, אל צוחקים עלינו. רגע, השבוע היה מורה בבית ספר, לא זוכר באיזה מקום, דיבר על תורת האבולוציה, עכשיו כולם כעסו עליו. זה לא נורמלי, מטורפים, טירוף הדעת. אז אמרנו עוד דבר, מצד אחד דיבור לא שייך אצלנו קופים. דבר שני אמרנו, תנסה לעשות, לעלות סוף קוף בסיאנס, יענה לך? סיאנס זה דבר נכון, זה לא, זה דבר אמיתי. בן אדם עולה בסיאנס. קוף, למה? שלמה המלך אומר, מי יודע כי רוח האדם תעלה למעלה אלי אלוקים בשביל נתנה, ורוח החיה תראה מטה מטה לאדמה. אין נשמה לחיות, אין להם נשמה, אבל הנשמה של האדם עולה למעלה אלוקים. אתה עושה סיאנס, הוא עונה לך, אבל תנסה לעלות קוף בסיאנס, נראה יענה לך. תצעק את מחר קופי קור. שום דבר לעזור. דבר נוסף שלא אמרתי, האמת שכחתי. וגם ייתן לכם חיזוק. אני מקבל קהל כבר קרוב ומעל 30 שנה. כל סוגי הבעיות. נשים עקרות, שימו מה לכם, נשים עקרות, קרוב ל-1,000 זוגות נפקדו אצל ילדים. ידוע פורסם, אם יש פה מישהו שאשתו נפקדה, שיגיד, מלא, במני, בכל הארץ. הייתי לפני שנתיים אחרי שלוש, באתי שם מצ'כיה במיוחד לארץ, 25 שנה בלי ילדים, אחרי חודש בהיריון, 25 שנה בלי ילדים. שאתם מזכירים, אתה הייתי שם מחולון, 22 שנה בלי ילדים, חודש שלישי בהיריון, ורובם תוך 3 חודשים. הרבה זוגות שלא נתנו להם סיכוי, נפקדו בילדים. אתה הייתי אישה אחת, 7 שנה בלי ילדים, אחרי חודש מתקשרת אליי, אומרת כבוד הרב, שתי דברים לא אמרתי לך. שתי דברים אני צריך להגיד לך. א', אני בהיריון. דבר שני, תדע לך, כשבאתי אליך, לא רציתי לייאש אותך. הרופא אמר לי, מגדל השערות בכף היד, את תהיי בהיריון. שהחודש אחרי זה, כי אני קיבלתי בהיריון, אני לא מאמינה. והרבה זוגות שנתנו להם סיכוי, ויחדו בילדים. זה עוד זוג אחד, 5 ילדים.
הרבה שנים אחרי חודש בהיריון. עכשיו לאחרונה, יש לי משתמשתי במשרד, ויש מחלה, יש, תראו, באים קצת גם בעיות רפואיות, אין תרופה. נשים בהיריון למשל, אומר, נראה, נשים בהיריון, הרופאים, העובר בעלי מומים, העובר ככה, יש אחד, קוראים לה אלן, הנה בוא, אורן אברהם, תמיד מכירו אותה, הייתה עובדת בטלוויזיה, חילונית גמורה, חודש שלישי, אומרים לה, תוריד את הילד, כולו מומים, היא אומרת שאמרו שהלב שלה גמור, אומר, הוא לא ישרוד את ההיריון, וגם אם ישרוד הוא ימות, יובר מת. אמרתי לה, גברת, תבואי השלושים בפרצוף. מה, אתה רוצה שיהיה יובר, אמרתי לה, גברת, את צריכה לחודש, סך הכל חודש שלישי. גם עוד חודש את יכולה להפיל. בא 30 יום, עושים בדיקות, הרופאים באלה, לא מינים. עולם אחר לגמרי. אתה יצא עכשיו, זה היה סיפור, והיום יצא בגיל 6, היא חזרה בתשובה, שימו לב. חרדית לכל דבר, בעלה חזרה בתשובה, שיעורי תורה בבית. שנתיים אחרי זה, בא אצלי בחורה חרדית למשרד מיד, אני יכול לשאול אלן. איזה אלן? מי שבאתי בטלוויזיה? אומר, מה, גם את חזרה בתשובה? אומר לך, תקבודה, ואחרי סיפור כזה, כזה נס, אפשר לא לחזור בתשובה? תבין מה זה? איך זה מתגלגל הדברים? אתה אצלי אישה, זה הסיפורים, אלה, תראו את הבן שם, יש איזה ילד, איזה עדין. אתה את אישה, גם דתיים, לפני, לא מזמן, שנה וחצי. אני רוצה להראות לכם, תראו, אני קראתי בפנים, אני בכוונה אתן שתראו שאני לא מספר סיפורים. אתה תראו את זה המשרד שלה, אני כותב גוי פנים. כבוד הרב וכל דבר וכולי, הסיפור שלו מצא לי שהגענו אליך, אני בעלי במצב הכי גרוע שיש, בתחילת חודש שמיני, שימו לב, בסוף ההיריון, שאמרו לנו שהילדה שלנו תהיה מוטציה, מוטציה זה כאילו גוש בשר, יהיה לה פיגור שכלי, שיתוק מוחין, אפילפסיה, קשה, עיוורון, וביקשו שנעשה הפעלה בדחיפות. עברנו הבחנות של 6 פרופסורים גדולים בתחומם, וכולם אמרו פה אחד, אין סיכוי. הגעתה אמרת שלמים בקדוש ברוך, שהכל יסתדר והילדה תהיה בריאה. ביקשת מאיתנו שלמה כל יום עד הלידה לפדיון נפש. רבותיי, הם קוראים אותו להפעלה, ואני נלחם איתם, תעצור את ההפעלה. זה כמה זה קשה? 6 פרופסורים מעולים, תוריד את הילד, כל הבומים האלה, ואתם לא עושים הפעלה, אבל אני רב איתם. הדרך הייתה קשה, עברנו להם קשים, גבוהים מבחינה נפשית, של חוסר בעדות, כל שבאנו התחזקנו ונתת לנו אמונה והרגשה טובה. יום הלידה הגיע ברוך השם, הילדה נולדה בריאה ושלמה, השתבח שמו לעד. אתם מבינים מה זה? אני רוצה להודות לך מקרב לב, לספר את הסיפור שלנו ברבים. נו, הבעל אומר לי, רגע, הילדה נולדה, הבעל אומר לי, כבודה, תראה מה עצו לקחת ממני. אמרתי, אתה גיבור אלוהים. שמעת לי ולא שמעת על 6 פרופסורים. הנה, הייתי, תראו, כל הבעיות, הייתי, גם תראו, גדלים סרטניים. מאות מקרים התרפו, מאות מקרים לא התרפו. תראו, זאת התיקון, זה מתרפא, זה לא מתרפא. תראי, למעלה יש גזרה, יש מצב של גזרה, אם זה גזרה, גזרה לא יעזור כלום. נראה לי מכתב של הורים, הייתי מרעננה. אבל, מתווך. אני לא רוצה להגיד, הפעם השם שלו הכתוב פה, הוא לא רוצה שם של הילד, אני לא רוצה שם שלו הכתוב. תראו, הנה, צילום שבית חינו עשו אותה לפני התיקון, אחרי. אני לא רוצה להעריך על מה שאני מדבר היום. כתוב שלפניו שבאו אליי, לפני התיקון שלי, גידול במוח 12 על 10, גודל התהליך 12 מילימטר גובה, כ-10 סנטימטר רוחב. אחרי שהיו אצלי, לא הובחנו ממצאי פתולוגיים במוח, במוחון, בגזע המוח, באזוע עוקף הדרוקי. יש מוכתב של ההורים. הם כותבים איך שהרופא גילה שאמר להם, אנחנו עובדים, הילד המצב כאבי ראש, עושים בדיקות, את התשובה קראתי למחרת, זה היה יום הקשה ביותר בחיינו, ממש ילד באלף, לא הבנו למה שהרופא אמר. הוא אמר שהתגלה איזה גידול באזור המוח וכדי שידרך ניתוח. אני עשיתי את התיקון, אמרתי, אתם לא עושים שום ניתוח, אתם עושים בדיקה חוזרת. ברושפין לא מסכימים, אנחנו לא חותמים. הרב אמר, בדיקה חוזרת. עושים בדיקה, תראו, הרופא שפילח את הצילומים פשוט לא מבין מה קורה, הוא הסביר שעשה הצבעים הצילומים הקודמים, ולא מבין איפה זה למה הגידוש שהתגלה פעם הראשונה, אמר לו שהוא מולבל. היה אצלי הרבה סיבורים גדולים, היה אצלי פעם סיפור, חילון לי בא עם אשתו, אמרו שיש לה את הגידול בשד, עשינו ציקור, אמרתי, אתה לא קורא, רצו לכרות לו, אתה לא קורא, אל תעשה בדיקה חוזרת. הרופא אומר, בשמה וזה, מה פרסינו? אז הוא חילוני, אחרי שכרתנו, הרוב נקה לגמרי. אין כלום. הוא חזר, חזר אליי עם אשתו, אומר כבוד הרב, אתה צריך להאמין אותי, אדם חילוני, לא יודע מה זרה, מה זה.
אבל אחרי כל המפרוץ הבאה שזה נקי, אין לה שום דבר. תראו מה זה הדבר הזה, התיקון הזה, זה... הייתה אצלי אישה שבועות, אני יכול לעשות פה שעות, מהבוקר עד הערב, ימים לראות הסיפורים ש... 30 שנה, כל... אין הדף שבקיבת דור הנס. דיכאונות, חרדות, פרדים, דיכאונות, אין לך דעתה מזה. בעיות הריון, בעיות... יש מחלה שנקראת מחלת קרון. זה מחלת מים חריפה, אין לזה תרופה. כל מי שהיה אצלי יצא מזה, תשמעו סיפור, תראו מה משגע. בא אצלי בחור מחדרה, עם קוקו. אומר, כבוד הרב, יש... פגשתי חבר, יש... יש לו קרון, אומר לי. פגשתי חבר שלא את המחלה הזאת, הוא אמר שהיה צריך לצא מזה, בצלם 30 יום רצוף, אני מוכן לומר לך את זה 30 יום. בא 30 יום, בעשר, לא, סליחה, ביום 28 הוא אומר לי, כבוד הרב, שתי דברים לא אמרתי לך, א', אני אתאיסט, את, לא מאמין בכלום, דבר שני אומר לי, כשבאתי לך כבר ראיתי יומיים לפני הניתוח, עשיתי בדיקה היום, אין זכר למחלה, אתה האדם הראשון שהכניס לי אמונה, ככה אמר לי, שמעתם? תמיד? אני אספר סיבור האחרון, אני לא תהיה שם הרבה מה לדבר היום. תראו שיבוץ, בית אישה באור יהודה, עם ילדה בת 3. מה יש לה? היא אומרת לילדה, תראו ילדה כל מבואה באוויר ככה, לא מדברת, לא צוחקת, בקושי אוכלת. מה הרופאים אומרים? ילדה אתאיסטית. הסתכלתי על הילדה, ראיתי ילדה נחמדה, עיניים נבונות. לא עיניים של אתאיסטית. אמרתי, אם את מאמינה שאת אתאיסטית? מה זאת אומרת? שואלת לך בשביל, את מאמינה? אז יהיה רופאים. זאת אומרת, תביא את ה-20 יום אליי, אם הילדה לא בריאה, תעשי מה שאת רוצה. שימו לב טוב. אחרי 8-9 ימים, כבר הילדה כבר לא באה באוויר, הילדה כבר מחייכת, לאט המצב הגיעה באמא. 20 יום כבר משפטים שלמים. האמא בכתה במשרד, אומרת, כבוד הרב, הכנענו את החיים בבית, תראו, תראו, תראו את הילדה, תגידו, את אשתי, תגידו אתם. תראו איזה ילדה, אתם רואים מרחוק. תראו את הילדה. מה כתוב למעלה? לכבוד הרב דניאל עזר שליטה, תודה שהחזרת לנו את החיוך לפעלים מכל הלב משפחת דהן. רואים את זה? כעשו לחדר מול המשרד שיתראו מה שם עשרות, עשו מתרבים, הרבה גם לא תולך, ואין מקום. אבל רבותיי, אתם יודעים, למה אני אומר את זה? שים פדיון נפש, מי שביא בקבלה, אין תיקון עוצמתי כמו הפדיון נפש. זה, אבל אלא מה? הרבה הרבה נושאים פדיון נפש, אין להם אנשים, אני לא מדולח, למה? יש ספר כותב, על יין כותב, תעשה לאדם תיקון הכי חזק בעולם, לא תוריד את העין הרע, תיקון לא יעזור. כל הפלוס אצלי שאני מוריד את העין הרע לפני הפדיון. עכשיו, למה אני מספר כל זה? אדם חולה, אדם שלו בעיה של ילדים, פדיון, עכשיו יביא איזה קוף חולה, נעשה פדיון נפש, יעזור, קופיוק הבנצ'יטה, זה... רבותיי, לא נהיה מטומטמים, לא ישגעו אותנו, אנחנו עם ישראל מאמינים, בני מאמינים, כל התורה, כל הדעות אנחנו מתורה באש ובמים, באים פה אנשים לא נורמליים, רוצים שידי כופרים, הרסו לנו את הבנים, הרסו את הבנות, הורידו אותם מהדת, הורידו אותם לחוב, לסמים, לזימה, לניוף, לאלכוהול, למה לא הורידו אותם, תהיו כופרים, נלחמים בחרדים, נלחמים בדת, אנשים רבים, אני לא מתבלח, המשכיל לא מתבלח אצל הטלפונים שאני אקבל כאן, למה אני אעשה, כמה אני יכול, אנשים מתלמידים, אני בא עם לומד, עד הערב, אני מאבד צנזור, מה אני אעשה, עושה הרבה סלקציה, כמה אני יכול. אבל רבותיי צריכים להבין, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, אין כוח, שימו דבר, לפני חצי שנה, מוצאי שבת, אני יושב במשרד, מלא אנשים בחוץ, נכנס אדם עם חליפה, נראה אדם מכובד, מי כבודו? אני פרופסור בבית חולים תל השומר. השם שלו, דור חרץ. נו, מה, הוא אומר, הוא שמע הרבה סיפורים שאנשים שלא ריפו אותם, בואו יוצאי התרפו, מה אתה עושה? אדם הזכרתי בזה, סיפרתי לו את הסיפורים מהילדה הזאת, שהייתה אבוטיסטית וזה, ועוד סיפורים. וכבוד הרב, אני באלם ולא מבין את זה. שמעתם? היו עוד כמה מקרים שרופאים באו יוצאי לטיפול. רופאים באו יוצאי לטיפול, אתם יודעים? לא פעם ולא פעמיים. ויעשו בריאים, הם לא מבינים את זה. ויצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. התורה הקדושה מידה בורא עולם ברא את האדם. עפר מן האדמה, נפח בו נשמה. איפה שיש נשמה יש דיבור, אם אין נשמה אין דיבור. שלא שגעו אותנו. היום אני רוצה, כמו שאמרתי, לדבר בנושא האם חזרה בתשובה יש תפארת מוח. אולי אחרי היו צודקים.
כל פעם מי אמר שזה שמור רבותיים דברים שאין איפה לברוח, תשמעו טוב טוב. אתה יודע שאני מדבר כל היגיון, הכל שאתה תראו, תראו. הרי ראינו עכשיו שהתורה הקדושה מעידה, ויצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה ויפר באפיו נשמת חיים. התורה הקדושה מעידה שבעולם ברא את האדם עפר מן האדמה, הגוף מהאדמה, ויפר באפיו נשמת חיים, נשמה בעליונים, הנשמה חלק אלוה ממעל. אומר זוהר מנדנפח מדיניה נפח, אדם שנפח, אדם מנפח בלון, נעביר שבלון יצא ממנו, בורא לו לפח הנשמה באדם, זה חלק מהקדוש ברוך הוא. אז יש באדם שתי חלקים, גוף מהתחתונים, נשמה מהעליונים. הגוף של האדם מושך את האדם לאכילה, שתייה, תאוות, בילויים, יצרים. הנשמה מושכת את האדם לעליונים, לקדושה, טהרה, רוחניות. תראה המציאות, אדם שומע הצדיקי, בבא סאלי, הרב שאול ברכה, כמו שאתה עושה סיפור סיפורים, אדם מתלהב רוצה ללכת להיות כמו הצדיקים האלה. אדם יוצא לחרוב, שומע מחברים על יצרים ותאוות ובילויים, רוצה ללכת. מה קורה פה? אין סתירה. כשאדם שומע על צדיקים, הנשמה שבו מתעוררת. כשאדם שומע על תאוות ויצרים, הגוף שלו מתעורר. התפקיד של האדם זה להכניע את הגוף תחת הנשמה. הרי הגוף זה בהמה, הגוף זה סוס, הנשמה זה האדם. כמו שאמרתי לכם, שהזוהר הקדוש אומר, על בשר אדם לא יסח. מה זה בשר אדם? על אדם. זה בשר של אדם, אדם זה הנשמה. אומר, עכשיו שימו לב, אדם כל החיים שלו, זה מלחמה, זה גוף, זה הנשמה. הגוף זה סוס, אדם שדוהר על סוס, מאבד שליטה על הסוס, הרי במדרון העבדון, סכנת חיים. מאבדים שליטה על הגוף, מדרון העבדון, לא רואים מה קורה ברחובות היום. אדם, תפקיד של אדם זה לרצוח את הלב, לרצוח את התאוות שלו, להשליט את הנשמה על הלב, שהנשמה תהיה בעל הבית על הגוף, שהנשמה תהיה איתי המוליך והמביא. המקובלים אומרים, אדם בא לעולם להפוך את החומר לצורה. חומר זה הגוף, להביא אותו, צורה זה הנשמה. להביא את הגוף לדרגת שלמה, שהגוף של אדם יזח כמו הנשמה שלו. כמו ידוע מקובל הגדול הבא, צדיק יסוד עולם, הלוואי שהנשמה שלי הייתה זכה כמו הגוף של אור החיים הקדוש. תבין אם זה אור החיים הקדוש. הלוואי שהנשמה שלי הייתה זכה כמו הגוף של אור החיים הקדוש. אדם צריך לשבור, להכניע את הגוף תחת הנשמה. אדם, שימו לב, אדם שהגוף שלו בא לבית, הרי שימו לב, הוא יותר גרוע מהבהמה. הבהמה נולדה בהמה, הוא עשה מעשה בהמה. אתה נולדת אדם עם נשמה קדושה ועושה מעשה בהמה, אתה גרוע מן הבהמה. אתה גרוע מן הבהמה. תראה, לא קורה בחובות, פחד פחדים. נולדת בן אדם עם נשמה קדושה ועושה מעשה בהמה, אתה גרוע מן הבהמה. זו התורה הקדושה אומרת, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, כבר בפסוק הראשון התורה הקדושה מרמזת. מה זה הבריאה הזאת שהקדוש ברוך הוא ברא? מה המטרה של התורה הקדושה? בראשית ברא אלוהים את השמיים, זה הנשמה של האדם שבא מן השמיים. ואת הארץ זה הגוף של האדם שבא מן הארץ. זאת אומרת, נשמה מהעליונים, כמו שאמרנו, גוף מהתחתונים, גוף מן האדמה. והתפקיד של האדם זה להשליט את הנשמה, כמו שאמרנו, להשליט את הנשמה על הגוף, שהנשמה תהיה בעל הבית. ממשיכה התורה ואומרת, והארץ הייתה, אם אתה הולך אחרי הארץ, אחרי הגוף שלך, אחרי התאוות שלך, טוב או בו, חושך על פתאום, גיהנום. תראה אם ברוב הולכים אחרי הגוף, לא יודעים מה זה נשמה. הכל מרוסק, הכל הרוס, בתים הרוסים, כל זוג שלי כבר מגרש, מלא פרודים, אלכוהול וסמים, כמו שאמרנו, וזימה וניוף, כל הקלקולים שבעולם. כשהגוף בא לבית, אדם יום טוב ובואו חושך על פני תהום. אבל מה בשירה התורה הקדושה אומרת? ורוח אלוהים מרחפת. מה זה רוח אלוהים? זה הנשמה שבאדם, הנשמה שנמצא בתוכו. אומרת לך התורה, מתי הנשמה מרחפת על הגוף? מתי בא לבית על הגוף? מתי מובילה את הגוף? על פני המים, אין מים אל התורה. אמר להם מהקדוש ברוך הוא לישראל בניי, בראתי יצר הרע באדם, נכון, אבל בראתי לו תורת תבלין, בראתי תרופה ליצר הרע, זה תורה קדושה. ייפגע בערך המנובל, זה יצר הרע. אומר בעולם מאושרהו לבית המדרש, עם אבן ונמוח, עם ברזל ומתפוצץ, שנאמר הלא כל דברי, כי יש לי מדוני וכפרתי שפוצץ אלה. בעולם אומר לו, בניי תבינו, יש יצר הרע, נכון, בראתי, אבל יש עושה מהמוות, בית המדרש. מה הייתה פרדס כספה? מה היה היום? כל החברות רבבות חזרו בתשובה פה.
מה העוצמה של תורה, מה הכוח של תורה, מה הכוח של תורה, לשבור יצרים, לשבור תאוות, לשבור הרגלים רעים. ותראו באדם, תראו, בני תורה שמחים בצאתם, ששים בבואם, מלאים זיו ומפי גבנוגה, פושטים צורה ולובשים, אנשים באים פה לדרשות, פעם בשבוע. תוך זמן קצר אתה רואה איך פושטים צורה ולובשים צורה, איך הם משתנים מן הקצה לקצה, איך הבית שלהם מתהפך, איך הם מתעדנים, איך הדיבור שלהם נהיה אחרת, הכל אחרת. למה? תורה. סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שימו, כי זה כל האדם. כל מה שעושה את האדם לאדם, המלאך לאדמו, זה האלוהים ירא ואת מצוותיו שימו. זה תורה ויראת שמיים. לחילונים אין, בית ספר חילוני אין תורה שם. אין יראת שמיים. תראו איזה אנדרלמוסיה, באים הדוקרנים, בולערים, אם היא שולחת את הילד, לא יודע איך הוא יחזור, אם בכלל יחזור. להם יש שרי חינוך. נו, לנו אין שרי חינוך. אנחנו מתייחסים לשרי חינוך שלהם. השר חינוך שלנו זה התורה. לכו לתלמודי תורה, תראו את הילדים, איזה אור על הפנים, איזה עדינות, יחס להורים, יחס לבואים. דרכיה דרכי נועם וכל לטיפותי השלום, אין דרך מודקה של תורה, אין דרך מודקו של בורא עולם, תלך תלמד תורה, לך לשיעורי תורה, ותלך אתה משתלם מהקצה לקצה, הבית שלך אחרת, החיים שלך אחרת. עשרות אם לא מאות נשים, ב-30 שנה קיבלתי מנשים טלפונים, עוד הרב, מאז שבא לי, בא אליך, הבית השתנה. הוא מדאג, מדאג אחרת, מדבר אחרת. נו, מה עושה? תראו מה התורה עושה. רבותיי, שימו לב, תורה קדושה, אחזק במוסר על טרף נצרתי חייך. לשבור יצרים, לשבור תאוות, לשבור הרגלים, צריך תורה ויראת שמיים, תורה ומוסר. אמרתי, לא פעם ולא פעמיים, אדם יכול ללמוד בישיבה ולהיות נבלה. הגמרא אומרת, אדם יכול ללמוד תורה ויכול להיות נבל וחותמת הבד"ץ. אדם צריך ללמוד תורה עם מוסר ביחד. יש עוד ספר מוסר, יש עוד לומדים מוסר, דרשות ברבנים. אדם שלומד תורה ולא לומד מוסר יכול להיות נבלה וחותמת הבד"ץ. אתה יכול לראות ברור שבא ברחוב, ומשאים מול טלוויזיה, הוא עושה שטויות, דרך הזה לומד תורה בלי מוסר. תורה, שלמות צריך תורה ומוסר, תורה וביקורת. וזה שלמה מלך עליו ושלום אומר, אחזק במוסר אל טרף יצרקי חייך. בן אדם אומר שלמה מלך, אל תעזוב מוסר, אל תעזוב ביקורת. על מי הוא מדבר? על חילונים? הם יודעים מה זה מוסר? יש להם ספר מוסר? הוא מדבר לתורה. בן אדם תיזהר, אל תעזוב מוסר. הוא כותב, ודרך חיים תוכחות מוסר. אומר שלמה מלך, אתה רוצה דרך שלולה בחיים, תוכחות מוסר, חפש ביקורת. ולכן הוא כותב שלמה המלך, ואוזן שומעת תוכחת בקרב חכמים תלין. אדם שמחפש דרשות, מחפש ביקורת, מחפש מוסד אדם חכם. כמו שאמרנו לא פעם, לא פעם, הביקורת יהודים היא מתקנת, הביקורת מקדמת, וכל מערכת בקרה בעולם, כל מערכת בעולם יש מערכת בקרה, במטוסים, בצוללות, חלליות לערך המדינה, מבקר מדינה, למה יודעים שהביקורת מקדמת. והדבר החשוב יותר בעולם זה אדם מעצמו, אין לו בקרה, מה רוצה אוכל, מה רוצה שותה, איפה רוצה הולך. וזה התוצאות, אחים ואחים שלנו זרוקים בזבל. אבל האדם שבא לדרשות, זה אדם שמבקר את עצמו. ביקורת על כל צעד ושעל. כל דיבור, כל מהנהגה, מה אוכל, מה לא אוכל, מי אני הולך, לא הולך. 24 שעות ביממה, תורה של הדרכה. התורה מדריכה אותך מה לעשות, עם מי תלך, עם מי לא תלך, איפה תסתכל, איפה לא תסתכל. מה תאכל, מה לא תאכל, מה תדבר, מה לא תדבר. 24 שעות ביממה. נו רבותיי, שבצים. תראו לי, בעולם התורה, אדם בא לישיבה, יכול להיות גאוותן, קנאי, תאוות נשים, תאוות ממון, אבל תראו עם הזמן, האדם הזה לא בדיוק ממים, זה לוקח תקופה, תורה ומוסר, שנה, שנתיים, שלוש, לוקח שנים. כי האדם הזה, אתה לא מכיר אותו, זה לא משק, היה פעם, עולם אחר לגמרי. אבל בעולם החילוני אין כלים לשבור יצרים, אין כלים לשבור מידות רעות, אין כלים שם, אין כלים כאלה. תראו לי חילוני אחד שהגאוותן מעניין עליו. תראו לי חילוני אחד בעולם שהיה קנאי ושבר בדעת הקנאה, אין דבר כזה. לא יכול להיות דבר כזה. בושכו לבית המדרש, זה המקום היחיד. זה בורא עולם אמר, אין כלים כאלה. נו, פרקליטות, אנחנו, תראו שם את זה, כל התאום זה ריח ריח. בבתי משפט שלהם, זה אומר חבר הנביא, הפסוק. שופטייך צוררים וחבר גנבים, הכל רמאות, הכל שקר. ולא, זה עורכי דינים גדולים אומרים, זה לא שאני אומר לברות, רק נראה בהמשך, בסוף שנדבר. אם אין תורה אין אמת, תבין, תחזיר בעצמות, אם אין תורה אין אמת,
אדם שלא לומד תורה, אין מציאות שיהיה בן אדם. אדם שנולד קנאי, כל יום יותר קנאי. גאוותן, כל יום יותר גאווה. עד הקבר, הגאווה הולך ומתגברת. אדם שתאוון דשים, כל יום הולך ומתגברת. הוא לא יכול לעצור את זה. אם אין תורה, אומר הנביא, אם שעם, בלי תורה נהרס, מה שעושה אותנו בני אדם, זה רק ציורי תורה, דרשות ממוסר, תורה ויראת שמיים. אז אתה נהיה בן אדם, אין מציאות להיות בן אדם בלי תורה ויראת שמיים. עכשיו שימו לב רבותיי. הרמב״ם, הוא חי לפני למעלה מ-800 שנה. אני אומר לכם שתי שורות ברמב״ם, שאם הרחוב היה חי כמו הרמב״ם הזה, היה לנו רחוב אחר, שמו טוב. אומר הרמב״ם הקדוש, אומר הרמב״ם, יש באדם מושכלות ומורגשות. בדרך כלל המורגשות שבאדם גוברות על המושכלות. ורק על ידי עסק התורה הקדושה, המושכלות שבאדם גוברות על מורגשות. מה אומר הרמב״ם? יש באדם מושכלות, מה זה מושכלות? הידיעה השכלית, המוח, השכל. מורגשות זה הלב, הלב הוא רק מרגיש. עיניים רואות לב רמות, הלב אין שכל, הלב כולו תאווה, כולו יצרים. מושכל זה השכל, מורגש זה הלב. אומר הרמב״ם, יש באדם מושכלות ומורגשות. יש באדם... ובדרך כלל אומר הרמב״ם, ותפקיד האדם אומר הרמב״ם, להשליט את המושכל על המורגש. שהמוח יהיה בעל הבית, המוח יהיה המוליך והמביא. המוח יהיה בעל הבית, אוי ואבוי לאדם שהלב שלו הוא המוליך והמביא. נראה בהמשך. אוי ואבוי זה התעסקות. אומר הרמב״ם, בדרך כלל תראה בעולם מי שולט, המורגש שולט על המושכל. הלב שולט על המוח, הלב בעל הבית. רק אומר הרמב״ם, על ידי עסק התורה הקדושה. המושכל שבאדם גובר על המורגש. השכל, המוח, מתגבר על הלב, על המורגש. זה רמב״ם. כל מה שאמרתי עד עכשיו, תורה וזה, פשוט מילים ברמב״ם. אדם, אדם שהלב שלו מוביל אותו הוא במדרון האבדון. בלב אין שכל, הלב זה רק חמדה וחמדה ותאוות ויצרים. המוח זה עכשיו, מה זה השכל, שם זה הבינה, שם זה הבנה. אדם צריך שהמוח שלו יהיה בעל הבית על הלב. על המוח ייתן הוראות ללב, על המוח יהיה בעל הבית על הלב. אוי ואבוי לאדם שהלב הוא בעל הבית, אר הוא מתרסק. שומעים זה רמב״ם, בשימו לב. אורחם הקדוש מביא בשל לזה. תראו לעצמכם אדם בצום. עובר על יד מסעדה. יש הבשרים על האש, מתבלינים, איזה ריחות. הלב אומר, תאכל, תראה איזה ריח, איזה בשרים. המוח אומר לו, אבל אתה בצום, עשו לך. זאת אומרת מלחמה. בין מושכל למורגש. השאלה בי מתגבר, חילוני, בא אליו חבר בו לימי שבת, בו פה פריצות, אישה נשואה, לא יודע מה, או כל טרף. המוח אומר, אתה יהודי, טרף, פריצות, אסור! ואני אומר לו, עזוב שטויות, לך תבלך תהנה. אני מנצח הלב. הלב בעל הבית. הלב בעל הבית. אני אספר לכם, אני פעם הייתי, אבל לפני 35, 37 שנים, הייתי הולך בבתי כלא צבאי לדרוש שם. הייתי בכלא 6, מי שמכיר את כלא 6 לא יודע אם זה השתנה היום, שם חדר אוכל צר וארוך, מפוצץ חיילים. ודיברתי את הדרשה הזאת שאני מדבר איתכם היום. ואז בסוף הדרשה שאלתי את החיילים, כזה הסוף, תגידו לי בבקשה, מה זה צבא טוב, צבא איכותי, צבא חזק? אחד אמר לי כמות הנשק, איכות הנשק, מבחינה אסטרטגית איפה יושבים, כל אחד אמרתי להם, אתם מסכימים איתי. יהיה צבא, כמות נשק לא מוגבלת. איכות נשק הכי טובה בעולם, מבחינה אסטרטגית יושבים בקבועות הכי טובים שיכולים להיות. אבל אין משמעת בצבא. המטכ"ל נותן הוראות, המפקדים לא שומעים, המפקדים נותנים הוראות, החיילים לא שומעים. נו, הצבא זה צבא, אומרים לו, גמר, על הפנים. אמרתי, תשמעו טוב, אני ואתם, כל אחד מאיתנו זה צבא, צבא. המטכ"ל שלנו נמצא במוח, מפה עם רעים ההוראות, העיניים, ידיים, רגליים. אלו חיילים שהם מבטאים את הפקודות, ההוראות שבאות מן המוח. אמרתי לחיילים, אתם חיילים קרביים, אני בחור ישיבה, אני בן תורה. לי יש, ההבדל בין ביניכם של בין יש משמעת בגוף, שום עבר, שום, לא עיניים, לא ידיים, רגליים, לא עושים פעולה בלי הוראה מלמעלה. אבל לכם אין משמעת בגוף.
אמר אומר טרף, פריצות, זימן, ניוף, סמים, לא טוב. אין משפט, דרך תבלה, דרך תהנה, הלב אוכל אתכם. אמרתי, נו, יומים, אמרתי, בין תורה, תורה נותן לך כוחות להשתית את המוח על הלב, את המושכל על המורגש, תהיה בעל הבית על הלב, תרצח את הלב, תהרוג את הלב, אל תיתן עליהם מה שהוא רוצה, אתם חיילים, תשבו רבותיי. בסוף הדרשה, כמו פה, אמרתי לחיים, בואו נאמר שמה ישראל. ויש אחד בפרדס קאסר, הרבה מכירים אותו, עד היום, פה פה לשורים מוצא שבת, קוראים לי בנימין דדון, הייתי ביחד, היה הולך לכל מקום. שמה ישראל, כמו לאבוי שמה ישראל, חייל אחד אומר לי, אני לא יודע איך הוא משמה ישראל. חשבתי, זה אומר את האמת, שהוא צוחק עליי. חייל גי 20-21, לא יודע איך שמה ישראל, לא רציתי לדען אותו. זה הציל אותי, בימים דוד אמר לו, תגיד אחריי שמה ישראל. אמר, הייתי בשוק, לא האמנתי. חייל, אבו יהודי, לא יודע איך. שימו בורא לבי העיד, שבועיים או שלוש אחרי זה הלך בבני ברק, חוב רבי עקיבא. איפה פעם היה בצורה שעודים וקיים פעם עשו, שעבדו שם. לא זוכר שתיים ושלושה חיילים באים מולי. הרב דניאל זר, אתה זוכר אותנו? אני לא יודע, אני פעם רוצה להרוג אותם. אתה היית כאלה שש, כן? 150 חייל, איך אני יכול לזכור אותם? אבל אתה זוכר את החייל שאמר, לא יודע איך אומרים שמה ישראל? איך אני יכול לשכוח? למחרת הוא צריך להשתחרר. הוא השתחרר, הלך לישיבה של הרב אלבז, ביקרנו אותו, היום עם ציציות בחוץ. שאמרתם? נו. רבותיי, שימו לב, יום אחד, לא יודע, 10, 12, כבר לא זרקה בשנים, אני אצא בעמיק ביום שישי, ברחוב הושע. שם, אתה עולה בדרגות, אז אני כבר שילוש קצת שם. היה אחד שם שמשלמים לו כסף וניסה למקווה, יושב שם בצד עם שולחן, אני יוצא במקווה. ראיתי על השולחן שלו ספר חדש שיצא לזה אדמו"ר. אמרתי לו, אפשר להם הספר? הוא אומר, כן, בבקשה. יצאתי החוצה, זה מקום צה"ל, לא להפריע למעבר של האנשים. עמדתי בחוץ, עברו שני ילדים, מאיזה גיל, מעריך, 8, 9, 10. אחד אומר לשני, נסעתי היום באוטובוס. הנהג אומר לי, אני מרחם עליכם אתם הדתיים. שאלו, נו, מה אתה מרחם עלינו? עוברת אישה, אתם צריכים לסגור את העיניים. אמר לו, חבר'ה, מה אמרת לו? תראו מילים של ילד, רמב"ם מהלך. ילד! אומר לו, הילד, יותר מה שאתה מרחם עליי, אני מרחם עליך. שאם אני רוצה לא להסתכל, אני יכול לא להסתכל, אבל אתה אדם גיל 40, נוסע באוטובוס, שעוברת, נכנס בעץ. אמר, תראו, ילד, אני יש לי מושכלות ששולטים על המורגש, אני אצלי המוח שולט על הלב, אצלך לב בעל הבית, אני חופשי, אתה עבד. זהו, חילונים, רבותיי, חילונים, טעות לא בעצם חופשי, אנחנו חופשיים, חילונים לא חופשיים, חילונים עבדים. חזר אומרים, אין לך בן חורין כמי שעוסק בתורה, אין לך בן חורין כמי שעוסק בתורה, אדם שהוא לומד תורה, לומד מוסר, זה חופשי. לא, אני אגיד לכם את זה. תראו לעצמכם, אדם מעשן סיגריות, בא לידי, עושה צלחות באוויר, צמיגים, בואו נסגר עליהם, מה יש לזה מסכן הזה? אבל הוא עבד, הוא משובד הסיגריה. תראו לעצמכם שביתה בתר הראש של דובק, הוא עולה שם בלילה, עם פתאום הילד הרחוב, עולה אצלך סיגריה. אני איש ישרפו כל הבתי חרושת, אני יושן. אני לא משובד הסיגריה. כל תאווה בחוץ, ברחוב, היא סיגריה. אתה משובד את האהבה, משובד את האהבה הזאת, משובד, אין לך את זה, אתה מת, אתה מתפוצץ. אנחנו בני תורה מנוטרלים מתאהבות. תאווה שלנו, תבנה תאווה, יש לנו תאווה גדולה, אתם יודעים מה? תורה, זה התאווה שלנו. לשבת, ללמוד, להתקדש ולהתאר. הענאה של לימוד התורה, הסיפוק בלימוד התורה. שימו לב רבותיי, אין לך בן חורי כמי שעוסק בתורה. אומרים חז"ל, צדיקים, תשמעו טוב טוב, ליבם ברשותם. הצדיקים הם בעל הבתים על הלב, המושכל שולט על המורגש. רשעים, ליבם, הם ברשות ליבם, המוח ברשות הלב. הלב שלהם בעל הבית על המוח, הלב אוכל אותם. היום בכל זה רק תאוות ותאוות ויצרים. בתים נהרסים ואין אמת, הכל שקר. ברגע שאין תורה אי אפשר להגיע לאמת. הכל חופשי, אין לך בן חורין כמי שעוסק בתורה.
הם עבדים שעובדים לתאוות שלהם. הם לא חופשיים, אנחנו חופשיים. ותראו, התורה הקדושה אומרת, הרי התפקיד של האדם זה לרצוח את הלב, לא לתת ללב את הרצונות שלו. אוי ואבוי לאדם שהלב בעל הבית עליו, החיים שלו גמורים. והתורה אומרת, ולא תתורו אחרי לבבכם. תיזהר בן אדם שהלב שלך לא יהיה הקטר שלך בחיים. למה בלב אין שכל, הלב כולו חמדה ותאווה. אם הלב מוליך אותך, מוביל אותך, אתה במדרון לאבדון. אתה במדרון להתרסקות. האם בחוף זה רק לב, רק לב. מה שהמוח יגיד, יגיד לך אדם בא ביקוף, אדם בא ביקוף, הכל תגיד רק על גדור העולם. תן לנו את התאוות שלנו, תן לנו את היצרים שלנו. רבותיי, אדם ברחוב. שימו לב, אדם ברחוב, הרי התפקיד של האדם זה לרצוח את הלב. אדם ברחוב אין לו משמעת בגוף. בא אליו חבר, בוא להם בשבת, בוא לפה, בוא לשם. והמוח צועק לו, אסור, אתה יהודי! והלב אומר, עזוב שטויות! מי מנצח? הלב מנצח. מי בעל הבית? הלב בעל הבית. מה קורה לאדם? מרוסק, מחוסל, מחוסל. אני אומר את זה עם כאב לב, זה אחים וחיות שלנו, בנות זרוקות, בנים זרוקים. אם אין תורה ויראת שמיים, אי אפשר להיות בן אדם. החום מרוסק, אנשים מרוסקים. ומה קורה לי? אני למדתי בבית ספר חילוני. אם הייתי בשביל חילוניות, אני פוחד לחשוב הייתי מגיע היום. איפה הייתי זרוק היום? מה עשיתי בן אדם? תורה ויראת שמיים, ישיבות קדושות, אמר התורה, לימוד המוסר, זה מה שעשה אותי בן אדם. וכואב לי הלב על אחים ואחיות שלו שזרוקים בטינופת, כמו שלא פעם, אני אומר, אלפים רבים בתי כלא ואלפים עומדים להיכנס, למה הם צריכים להיות שם? למה לא בישיבות? אם היו בישיבות לא מגיעים למקומות האלה, מה עשו אותם חיות? מה עשו אותם בהמות? הממשלה הזאת שנטרלו אותנו מהתורה, הורידו אותנו מהתורה ויראת שמיים, צוחקים, ומה עושים כל הזמן? מציבים את החרדים, הגנה הכי טובה התקפה. החרדים האלה, אוכלי חינם האלה, מה, הכל כאילו, ליברמן הזה, בשביל אתה עולה לחמאס, לערבים. הוא משקר, לא יודע מה מחכה לו, הוא לא יודע. איזה גלגול יבוא של איזה ג'ירפה. רבותיי, אדם ברחוב, המוח שלו לא מתפקד, אין מוח. הלב הוא המוליך, הלב הוא המוביל. אתם להבין שאדם שלומד תורה הוא השתלת מוח. אדם חוזר בתשובה, השתלת מוח, עד עכשיו המוח לא תפקד, עכשיו המוח בעל הבית, המוח הוא המוליך, הוא המביא. לבוא להגיד שטיפת מוח, תגידו למה, תסבירו, סתם להגיד מילה, גם אני יכול להגיד. היו פעם בדרשה, שאמרו פעם תורה, יהודי בא זו תורה בכלל, שטיפת מוח. אגיד לכם מה זה, לקחת ילדים חילונים, מסכילים בגיל 6-7 בתי ספר, לא יודעים מימי השמלם, על הבודה, על הנצרות, כן, לא תורה ולא שבת ולא כלום. זה שטיפת מוח. אני יושב מדברים עם אנשים, כבר 40 שנה, 120 שנה. כל הגילים, 20, 40, 60, אנשים כבר עברו את החיים, תאבו הכל. אנשים ברי דעת, אנשים פושטים תורה ולושים תורה. וחוזרים בתשובה. זה השתלת מוח, זה לא שטיפת מוח. ושימו לב רבותיי, שימו לב טוב מה אני בא לומר לכם. האדמו"ר מקוצק, על אבא שלו מה היה אומר. היה אדמו"ר גדול באמרות שנויות, היה חריף מאוד. למשל דוגמה, הוא אומר, לא יהיה בך אל זר. מה זה לא יהיה בך אל זר? ככה פשוט, שלא יהיה אלוהים אחרים, לא עבודה זרה. אבל הוא אומר, בן אדם תיזהר, שהאל, בורא עולם, לא יהיה זר אצלך. אתה מרגיש כל הפוליטיקאים, כל שחקן הכדורגל, בעולם יותר לא מכיר. לא יהיה בך אל זר, שבורא עולם לא יהיה זר אצלך, בוא מאוד מילה יפה, אומר. אם הייתי מבין את אלוהים, הוא לא היה אלוהים. שמעתם? יש שאלות על בורא עולם. מי אתה? אתה בורא פרופסור? תראו, פרופסור, אתה רוצה להבין אותו. מי זה פרופסור? סמרטוט, בורא עולם, מלך מלכי המלכים. כל הבריאה האדירה הזאת, אתה יכול... איך הקדוש ברוך הוא אומר? כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכיכם דרכי, כי חגבו השמיים על הארץ, גבו דרכי בדרכיכם ומחשבותיי מחשבותיכם. אם הייתי מבין את אלוהים, הוא לא היה אלוהים. עכשיו תשמעו מה אומר האדמו"ר מקוצק. כל מה שאמרת בדרשה עד עכשיו, בשתי מילים הוא אומר. תראו דברים. אם אני אגיד את זה באוניברסיטה, זוגות יהיה בחלום, מה מלבל את המוח הזה? תשמעו מילים מה אומר. אומר האדמו"ר מקוצק, זכותו הגן עלינו, אמן. אם אני אתה, ואתה אני. לא אני אני ולא אתה אתה. אבל אם אני אני ואתה אתה, אז אני ואתה אתה. מה זה בצרה של אתה? מה זה אני יודע? תשמעו רבותיי, מילים כדורבנות.
הרי אמרנו, מה זה מודע? מה זה עולם חילוני חיקויים? וככה, אני ככה, אמרנו, דיברנו על זה. חילוני, כבר שאמרתי, אין להם שכל. למה? אם אדם יש לו שכל ולא משתמש בו, אין לו שכל. אדם עושה לחשוב בתשובה, למה הוא לא חוזר מהגידאו? זאת אומרת, אתה מתאמץ בשכל שלו, לא שלך. אתה מבין, צריך לחזור בתשובה. מה יגידאו, מה תגיד, מה יגיד? מה יהיה בשכל שלך? באמת? אני שהייתי ילד ככה, הסתכלתי על עצמי. לא רב אחד, זה החיים שלי, אז אבא אחד. זה כתוב בתהילים, ראשית חוכמה יראת אדוני, שכל טוב, לכל עושים. שכל טוב זה בשביל השמיים, למה הוא לא רואה אף אחד? הוא לא רואה אף אחד בעיניים, הוא עושה מה התורה אומרת, הוא עושה לו מסגל אף אחד. מה זה מודע? מודע זה קוף, חקיין. הוא שם מעשה באוזן, אני שם בלשון. היא לובשת קצר, היא לובשת יותר קצר. מה זה מודע? זאת אומרת, לא משתמש בשכל שלי. זה מה, יפה מסמר, לא מה? אם בזמן של 50 שנה, היה תלמיד הכיתה עם מסמר באוזן, כולם בוכים אחורה, לך לגיע. נו, לא מה קרה? היא לובשת ככה, למה את חושבת? זה מתאים, זה יפה, זה לא יפה. קופים, זה אומר, אם אני אתה, מה זה אני אתה? אני לא משתמש בשכל שלי, אלא אני אתה, מה אתה עושה, אני עושה, ואתה לא משתמש בשכל שלך, אתה אני, מה אני עושה, אתה עושה, לא אני, אני ולא אתה, לא אני בן אדם ולא אתה בן אדם, למה? אני לא משתמש בשכל שלי, ואתה לא משתמש בשכל שלך, אם אני אתה ואתה אני, לא אני, אני ולא אתה, אז לא אני בן אדם ולא אתה בן אדם. זאת אומרת, אני לא משתמש בשכל שלי, אתה לא משתמש בשכל שלך, אתה מחכה אותי ואני מחכה אותך, זה מאוד. לא אני, אני ולא אתה, אתה, לא אני, אני בן אדם. אבל אומר את בוקר, אבל אני מעניין לי ואתה אתה, אז אני ואתה, זה בלי התורה. בן תורה, אני ירא שמיים. אני לא מסתכל על האדמו"ר ההוא, מה הוא עושה. תגיד בך, האדמו"ר גנב, האדמו"ר רצח. מה זה מעניין אותי? אני לא שומע שבת בגלל האדמו"ר. אני לא מבין, התורה ציוותה אותי, האדמו"ר יגנוב, היא לא יודע, ירצח. לא... מה זה מעניין אותי? לא קשור אליי בכלל, לא קשור אליי. אם אני ואתה אתה, אז אני ואתה אתה. אבל אם אני עושה מה שהתורה אומרת, מה שהתורה מצווה עליה, לא מסתכל עליך, ואתה אתה אותו דבר, אז אני ואתה אתה. אז אני בן אתה ואתה בן אדם. איי איי איי. שומעים איזה מילים? איי איי, אנחנו הפרימיטיבים, אנחנו החיות. כואב, רבותיי, לא כואב, רבותיי, שיסביצו אותי, יודע מחר שיסביצו אותי. לא מפריע לי. אנשים הרבה פעמים ביזו אותי, קהילו אותי. אני לא שומע. זה יפריע לי. אדם שמחפש כבוד, הוא ברך כבוד עם כלום. זאת אומרת, אני למטה, תרימו אותי. מה זה כבוד? תרימו אותי. אל תרימו אותי, אני לא צריך שתרימו אותי, ברוך השם. אני יודע איפה אני עומד בדיוק. אדם מחפש כבוד, הוא אומלל, הוא מסכן. הוא מסכן. התורה מרימה את האדם לדרגות עליונות. אם אני ואתה אתה, אז אני ואתה אתה. רק על ידי שק התורה הקדושה. אומר הרמב״ם, שמו אומר הרמב״ם, חיי בעלי החוכמה. פרופסורים, מדענים, לא יודע, אדם לא יודע מה יהיה, ולא תלמוד תורה כמיתה חשובים, חייהם כמוות. חייהם כמוות, למה? הוא לא יכול להשליט את המוח על הלב בלי תורה ובהמה. הלב בעל הבית, שאני בעל הבית אתה בהמה. שמעתי ברמב״ם? רמב״ם, תראו, הרמב״ם היה חכם גדול. רבותיי, בואו נראה, תדבר עם אנשים בחוץ. מה אתה מחפש בחיים? תראו, רוב החילונים, ליהנות, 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 ליהנות. בואו נראה, בואו נראה. תגידו, אדם חי, 80 שנה נגיד, 90 שנה, שליש מהיום הוא עובד. בא הביתה, תהלך, יוצא בלילה. תגיד 3-4 שעות, ולא תמיד יוצאים, וגם תמיד שיוצאים, לא חוזרים מרוצים, בדיקי, לא הלך לי, לא תמיד חוזרים שמחים. אז תגיד, בוא נגיד כל הילה, בוא נאמר באמת, אדם כל הילה 3-4 שעות יוצא ונהנה. נו, בוא נאמר 4 שעות בלילה, אדם באמת הלך, בילה, חזר, נהנה. בחודש 30 יום, 120 יום, 4 שעות כל שבוע 30, 120 יום. כמה יש ביממה 24 שעות? 120 ל-24, 5 ימים בחודש. בשנה, 12 חודש, 60 יום. כאילו חודשיים בשנה הוא נהנה. נהנה, בסדר. עכשיו, בואו נאמר, אדם הזה חי 80 שנה. 180 כפול חודשיים, 160. 160 לחלק 12. 12 כפול 12, 144. ונגיד, תימד האדם הזה, בואו נאמר עכשיו, האדם הזה אולי, כן? נגיד 12 שנה. 12 שנה הוא נהנה. 12 שנה הוא נהנה, וזה גם לא רצוף. נהנה! כמה דיכאון, כמה טרות, כמה בגלגן, חיים בדיכאון, אין חיים, מסוגל על השני.
אין, דבר, תמיד דברת. אז מה? אני שואל אותך שאלה, כדאי להשקיע 70-80 שנה על... אני אומר, הגזמתי, על בעל 4-5 שנים. כדאי להשקיע 80 שנה על יום בלילה לעבוד כדי של 4-5 שנים, אולי ליהנות? אבל בטוח, בטוח נהנה. את חיים אלו מחזיקים בה בטובך מאושר, אין עושר כמו חיי תורה. מה שאמרתי לו פעם, נחזור לזה עוד פעם, תמיד שפו חדשים. תבינו, דבר ברור, עושר באלף, אין ברחוב, אין בעולם החילוני. עושר באלף, עץ חיים מן המחזיקים בה בתורה מאושר, זה רק בשביל בית תורה. למה? כמו שאמרנו שבוע שעבר, המזון של הנשמה זה תורה. היא רוחנית, המזון של החולים, תורה, שבת, תפילין. תראה, למה זה בכלל? הכי דרשי אחת המרגישים, מלאים, כוח, עוצמה. אדם אוכל גלידה. שואל אתכם שאלה, תענו לי. אדם יכול לומר שהוא מאושר מהגלידה? נהנה מהגלידה. מה זה מאושר בעל? עושר בעל זה רוחני. אז עוד דבר, מועדונים, סרטים, הכל זה הנאות, זה לא עושר. אין מושג של עושר בעולם, יש מושג של הנאות. מושג של הנאה, אוכל גלידה. נו, איפה עושר? עושר זה רק בתורה. אני רק נזכר בתורה, אני כבר מלא שמחה. אני נזכר בלימוד התורה, או קבלה בכלל, אפשר... כמה עושר, כמה מציף אותי, כמה שמח אותי. טוב לתורה, לומדים פה מהבוקר, בישיבות עד 12:00 בלילה. תביא לאדם, יש לו במבחן בגרות, תלמד מתמטיקה 8 שעות. קרא את הספר באמצע גם שקוצרו את המחלון. אין מקצוע בעולם שאפשר ללמוד מהבוקר עד הלילה, אין דבר כזה. אין מציאות כזאת, רק תורה. רק תורה. אני אשמח לדבר רב, בזה לסיים, אני אבוא לדבר במה שקורה במדינה. היה אצלי בישיבה, שפתחה ישיבה, בא בשביל התחלה, אני חושב כ-40 שנה. בא בחור לשבת, תלוי לך, תשבי שלה אפילו גר בירושלים, בקטמונים, דוד חלאווה. באותו שבת הוא בא אליי, אומר, מי שמי אומר שאת תורה האמת? האמת הייתי מאוד מהר, אמרתי, אגיד לך מילה אחת, אם אתה בן אדם, אתה חוזר בתשובה. אתה אומר, אמרתי לו, אם אני נותן לך עכשיו לקרוא אנגלית, אתה לא מבין אנגלית. אתה יודע לקרוא אנגלית, אבל אתה לא מבין. כמה אתה מסוגל לקרוא? כבוד הרב, אני לא מבין מה, עמוד אחד זה בעיקר זה אינס. אני נותן לך לקרוא משהו בתורה כל יום, אתה לא מבין כלום ואתה תהנה. זה יכול להיות. זוהר, אתה לא מבין, נכון? זוהר, אריזל, כשהוא בא בצורי שם, רוצים לעשות בתשובה, הוא אומר, כל יום, קודם כל, כל יום תקרוא חצי שעה זוהר, רק אתה בוא אליי. יש כאלה חופשי, זוהר זה קבלה, זוהר זה לא קבלה, טעות. הזוהר השתגע, אין דבר כזה. קבלה זה על הזוהר, לפי שתי שיעורים בזוהר, 200 דף בקבלה. תבין מה זה קבלה? קבלה זה כמו חשמל גלוי. זה אסור, אי אפשר לגעת. אבל זוהר זה כמו חשמל מחוסים, פלסטי, כל אחד יכול לגעת. אומר, זוהר המשון זוהר, מצחצן את הנשמה, מתלטש אותה, מאיר אותה. אז אמרתי לו, תקרא כל יום חצי שעה זוהר. אתה מבין? לא, תראה, תראה. רבותה אחרי חודש מתקשר אליי, כבוד הרב, מה זה? אני לא מבין, לא מבין. חצי שאני אעשה, לא אפשר להפסיק. ואני לא מבין תשובה, אני נהנה. אבל אתה מזה חזר בתשובה, שימו את הרב הזה. רצה בתשובה. הביא הרב מרצים לקטמונים, הרצאות, אנשים חזרו בתשובה, הפך את הקטמונים. אבל האדם הזה היום אברך, הוא סביב, נשמע, שנתיים, שלוש, שם ש"ס. הוא הזמין אותי, לא יכולתי, לא טיפלו אותו יום. אחרי 20 שנה היו ילדים, נולד לו בן לפני כ-3 שנים, הייתי סנדק שלו. תבין למה זה רב, נו, שומעים מה זה? מה זה תורה האמת? בורא עולם יזכה אותנו לרצות שכולנו נזכה להשליט את המוח על הלב. להיות בעל הבתים על הלב, לא להיות משועבדים ללב, ברחוב הלב בעל הבית. התורה שלך יש את המוח, שהמוח יהיה בעל הבית. רבותיי, כולנו רואים, אני לא יכול שלא לדבר, אבל האמת בוערת בקרבי. אני לא יכול לראות דברים של... קודם כל, כל הפרשה, מנדלבליט, שלהגיש קצת משום לביבי, הרי אתם יודעים, סיפרתי לא פעם, לא פעמיים, הרבי מחב"ד. הרבה ראו את הסרטון הזה, שראה ביבי ואמר לו, עוד מתי שהוא עוד היה עוזר סגן החוץ, סגן שר החוץ. אמר לו, יבוא יום, תהיה ראש ממשלה, 119 הרדיפו אותך. כל הזמן עד היום, לא הבנתי מה זה 119, יש לו את המפלגה שלו. אתה רואה בהם אפילו תוך המפלגה שלו כבר יש אנשים נגדו. והוא אמר לו, לא, אבל הקדוש ברוך הוא בצד שלך, אתם מסכימים איתי. ברור לעולם לא יהיה בצד שמישהו לוקח שוחד. בור עולם לא יהיה בצד של רשע, לא יהיה בצד גנב, הוא אדם שמפר אמונים. בור עולם בצד שלך, לא בצד שלהם.
אני זוכר כשבתי התחיל כל החקירות עליו, ויינדרוט, היה חבר של ידיד טוב של ביבי, הוא נפטר לפני, עליו השלום. אמר לביבי, דע לך, תראו, אני ראיתי את הכתבה, אם סימנו אותך, לא יחזור לך כלום, יוצאו לך כתב אישום. זה מחריד! זאת אומרת, קודם כל מסמנים בן אדם, אחר כך יורים את הרץ. עורך דין גדול אומר את זה, זאת אומרת, כאן רשות, כאן רמאות, כאן אין אמת, אין אמת! סימנו אותך, ומנדלבליט, יום עצוב, תראו כמה, הכל הצגה. יום עצוב מאוד. גנץ, יום עצוב מאוד, בלב שמח. שהם עושים לחיים בחדרים. יום עצוב, ומה? אבל עשיתי את זה עם לב שלם. אם אתה עצוב, תגיד לי, עשיתי את זה בלב שבור. לב שלם. אבל מנדלבליט פסול משתי דברים לשפוט את ביבי, א', אתם יודעים שהיסוד של כל התורה כולה זה הכרת הטוב. חז"ל אומרים, אדם שכופר טובתו של חברו, לא מכיר טובה לחבר, סופו לקבור בקדוש ברוך הוא. תראו, איפה מגיע הכרת הטוב? מצרים עינו אותנו, אבל זאת פרך, ילדים ליאור. מה התורה אומרת? לא תתאם מצרי, כי גר היית בארצו. אכלתם שם, ישנתם שם, צריכים להכיר טובה. מי סבד מנדלבליט, יועץ משפטי? ביבי. עכשיו, אם הוא היה אומר, הוא היה בן אדם, רבותיי, אני פסול לשפוט אותו. האדם הזה, קיבלתי טובה ממנו, עשה אותי יועץ משפטי, איך אני יכול לדון אותו? הרי בגמרא תראו, האדם היה תנאים, מי שהוריד לו נוצה מהחליפה, בא איתו לדון תורה, אמרת, אני פסול לדון אותך, הורדת לי חליפה, נוצה מהחליפה, אני פסול. תגיד, אני פסול לדון את ביבי. עכשיו, מה קורה עכשיו? אם הוא היה מזכה את ביבי, כל התקשורת, בכלל, היו הורגים אותו, הורגים אותו, הורגים אותו. השקענו מיליארדים, ולא רק זה, ביבי בינה אותו, ושוחד שלו. אז מה עושים? הוא פוסל את ביבי, תראו, אף על פי שהוא מינה אותי, אני מדבר אמת, ביבי לא בסדר. ותראו, יום עצוב וגנץ, בכלל, גנץ וסער אין להם זכות דיבור בכלל. גנץ וסער אין להם זכות דיבור. אתם צריכים להגיד, אנחנו נוגעים בדבר, מה אתה רוצה, גנץ? ביבי תתפטר! גנץ, ביבי תתפטר! מה תתפטר? אתה רוצה את הכיסא שלו? שטוף! מילא אדם לא רוצה כיסא לדבר, אני מבין! שם אחד בליכוד לדבר, אני מבין! שם אחד בכחול לבן, אני מבין! אבל אתה מחפש כיסא, תתפטר, זה טובת העם, טובתך לטובת העם! אתה מחפש כיסא, אתה לא דובר אמת! מישהו שלא להיות אינטרסים, הוא לא אמיתי, הוא לא נאמן, הוא לא יכול לדבר! אתם הכי מדברים... רבותיי, תבינו, זה מחורר לי, זה הכל שקר וכזב, רמאות. בצד, אני אצלי דבר אחד. דבר שרקוב קצת, כולו רקוב. אתם יודעים, בניזרי. עד מדינה שלו, אחרי שבניזרי יצא מהכלא. פרסם, הייתי בעיתונות. הוא אומר, כל מה שאמרתי היה שקר. אמרו עליי, עם 18 מיליון שקל, לא שביטרו, לא יודע מה נתנו, לא יודע מה היה. זה פרקליטות, זה מטונפים האלה, הם נוכלכים האלה. ולמה בניזרי, מה יש? ש"ס, חרדים, יש לו פה גדול. אם בניזרי שביחס לביבי הוא ציפור, הוא פשוש, ככה עושים אז לביבי, מה יעשו? עולם הופכים! עולם! אני זוכר על אריה דרעי בזמנו שקראו אותו, והוא זה עבריין מכל העולם, עבריין עם בלט, שכולם בכל העולם זה עבריין גדול, שמו עד מדינה, ואחד העדים אמר, שוטר אמר לו, תראה, לא אותך אנחנו מחפשים. עושה חצי עם זה, אריה דרעי, אותנו מחפשים, לא אותך. זה הפרקליטות, זה המהות של המדינה. כמו שבביירות, מסמנים בן אדם ואחר כך קוראים אותו. אז אם ככה עשו לבניזרי, תבינו מה עושים לביבי. דיר חפץ, סתירות בדיבורים שלו, שכחתי, לא שכחתי, כן זוכר, זוכר. מה מנדלבליט אומר? זה לא סותר את העדות, המשומטם, חמור. אתה רואה, אדם כולו סתירות, איך אתה מקבל את זה? ו... שלמה פילבר. מי כותב את זה? עיתונאי ודיק נחום ברנע, שמאלני גמור, תימא בו כותב. שלמה פילבר, עד המדינה בפרשת בזק, שקרן, שיקר לאחר שהוזר בחוק, בתצהיר חתום ליושב ראש ועדת הבחירות המרכזית.
שיקל בעדותו הראשונה במשטרה, שיקל לחוקרי משרד מבקר המדינה, שיקל לחוקרי הרשות לניירות ערך, שיקל לוועדה של הכנסת, שיקל לעובדי משרד התקשורת, שיקל לעשות עיתונאים באותם דידי החודשים האחרונים. יבול השקרים המרשים הזה מתייחס לשלוש שנים האחרונות בלבד. על מה שאמר ועשה בשנים האחרונות שהיה מנכ"ל מועצת יש"ע ועוזרו האישי של נתניהו במשרד החוץ, אין לי תיעוד מסודר. אז פילבר, דבר ברנע, הוא שקל מועד. כן, נשאל כל אדם הגיוני, האם אחרי מדובר בשקרן כרוני? איך אפשר להאמין עכשיו שהוא דובר אמת? בשביל ביבי הכל כשר. גם חיה, אם לאריה דרעי הביאו בהמה, אדם עבריין מועד, שיעד עד מדינה, זה אדם כולו שקרים. הוא נאמן! הלאה. אז הוא אומר, כיצד אדם הנוסע על גבוה רמה של שקרים הופך פתאום ליד מדינה מרכזי, שזה שאמור לילד לה... זה שאמור להפיל מדיניותו את נתניהו. אדם שקרן, תראו, אדם סולני כותב את זה. שוב כך לדברי ברנע שמקבל שוחד מהמדינה כדי שיחלט איתם מטעם המאסר, הרי זה שוחד! מה זה מדינה? אמרתי לו פעם שוחד מהתורה, אין מדינה זה פסול. אני אומר, אדם קח 20 אלף דולר, תהייתי אוטומטי. הוא פסול לגמרי לחלוטין, יש לו נגיעות, יש לו אינטרסים. מה זה מדינה? לבטל לך על כלא, לבטל לך על כלא, לתת לך כסף. מה זה אין מדינה? זה ריקבון, זה שקר. אז הוא אומר שבקפי שוחד מהמדינה כדי שיחלץ מטעם מאסר, פתאום הוא האיש שעליו עומדים מסתבך בקשת צו איתור. האם אין כאן תחושה שמשהו רקוב וחולה בכל החקירה הזאת? וגם אתמול, תראו, הרבה עורכי דין, עורכי דין זה שפטל. שפטל, הוא גם אמר, אומר, הפרקליטים של ביבי, אין להם דפים כזו. איך בתקופה כזו קצרה, מימי השימוע, עבר על כל אלף דפים, ולסבונים ביורד, בפרק כתב אישהו. אני לא אומר איזה, ואתמול בעצרת, כמו אמר, שפטל, מנדלבליט וניצן עברו עבירות פליליות. היו טרנים שניצן, יש לו תיק במשטרה. וזה לא מפרסים את זה, יש לו תיק במשטרה. אומר, גם מנדלבליט עבר... מה הפרקליט? על מי? על נאמן, על נשיא המדינה. על מי לא הוציאו תיקים? על מי? תגידו, כתב אישום? הרי יש, מה כולם קופצים על זה? הרי יש חוק, כתב אישום, חוק שבאים, שאנחנו נוציא לתפקד. על שרון לא היה כתב אישום? יצא מזה. על הדוברמן הזה, לא היה כתב אישום? נו, אז מה? סוף העולם? עוד דוברמן מדבר? עוד הוא מדבר? דיבי תרד? מה תרד? אתה בעצמך לא היה כתב אישום? מי אתה בכלל? נו, יצאת מזה, למה שהוא לא יצא? ועוד הכל, כל המדינה, אם בסקרים רואה שמי מקבל אותם סקרים, אותם מנדטים, זאת אומרת, חצי מדינה לא מאמינה לפרקליטות ולטעם בית המשפט, כולם רואים שהכל שקר, הכל שקר, רמאות. והוא אומר, הוא כותב שם, תראו, הוא קורא להם ראשי הנחש, אתם שמעתם אתמול, אתם ראיתם. ראשי הנחש מנדלבליט ושי ניצן, הממסד המשפטי כולו עומד לאחור קשר שתיקה באמצעות צווי איסור פרסום. כדי לא לחשוף את התמונה האמיתית, המזוויעה, לפי המנדלבליט עבר עבירות פליליות ברורות. עכשיו תשמעו דבר. עוד עורך דין. עורך דין ינון סרטל, סרטל, כתב האישום נגד נתניהו מקומם, הוא אומר. עורך דין ינון סרטל מבחירי הפרקליטות, לשעבר, שומעים? לשעבר, באותה ביקורת על הפרקליטות והיועץ המשפטי. לא שמעתי על הפרת אמונים בכך שלא עצר את משחדו מלהציע לשוחד. איזה... מה שם עם מוזס הזה? יצא, לא? למה לא עצרת אותו? מה לא עצרת? עשיתי, קיבלתי שוחד, נלחמתי בזה, אז מה אתם רוצים? אם שופט סביר, אני אומר, תראה, גם זה הוא איזה ששופטים לא סבירים, בא מינן. שופט סביר, הישום הזה לא יחזיק בהם. כלום. מדהים שהכניסו מדינה שלמה למשבר כל חמור על בסיס לדבר הזה. עורך דין, אחד שהיה בפרקליטות. אביב בושינסקי, שנים ארוכות היה נתניהו, טוען תפקידו של שומר סף לבוא ולבלום, להגיד זה מותר זה אסור. על ראש הממשלה אומר היועץ לשעבר, נתניהו לא גנב, הוא לא גנב, הוא לא אדם שגנב, הוא לוקח שוחד. הוא היה בצמתים שבאים והיה לוקחת לא מעט כסף ולא היה סיגרים ג'פניות, הוא לא עשה את זה. נו, פה, תראו מה, הכותים פה, זה עיתון חרדי, שמו טוב. היהדות החרדית הזהירה ראשונה מפני הכוח שנים, בעיתון חרדית, התקפות על הבג"ץ, כל הזמן. אין אמון בהם, וזה וזה, ואתם עושים את הפגנת המיליון של החרדים בירושלים נגד הבג"ץ, כולם, איך הם...
היהדות החרדית הזהירה ראשונה מפני הכוח הבלתי מוגבל, בלתי נסבל שנתנו לעצמם בג"ץ בפרט ומערכת המשפט במדינת ישראל בכלל. אבל לפני למעלה משני עשורים יצאו רבבות לברך נגד שירותנו בבג"ץ. נתניהו בסך הכל מצטרף בייחוד למאבקנו. מאבק נגד דיקטטורה שיפוטית, מאבק שאינו שייך לימין ולשמאל, לדתיים ולחילונים. אין כאן ויכוח על הסטטוס קוו או על מדינת ההלכה. לא על הסכם שלום ולא על תקוות ותמיכה. יש כאן מאבק לזכויות האזרח ולדמוקרטיה מול הריצות. זה מה שמדבר על זה. יש דבר בעניין שקרה סודי ביותר. מסריח ביותר, שימו אותו. ילדי תימן. כמה זמן עברה מאז? 70 שנה? עד היום סודי ביותר. מה סודי ביותר? מה סודי ביותר? זה לא פוגע לא ביטחון, לא ב... מה סודי? נו, מה? יש פה דברים רקובים, איפה זכות הציבור לדעת? עבר 70 שנה! אין זכות הציבור לדעת. יגאל עמיר, שופטים אותו, אדם בבידוד, למעלה ב-24 שנה, אדם, במה יכולה להשתגע? סודי ביותר. מה סודי ביותר? אדם רצח, מה כבר יכול להיות סודי פה? הציבור רוצה לדעת מה יהיה בדיוק. לא לגלות את הריקבון שלהם, לא לגלות את הלכלוך שלהם, מה שזה לכלוך סודי ביותר. ביבי נתניהו, סודי ביותר, סודי ביותר, מה זה? מה, למה סודי? העם רוצה לראות את האמת? איפה האמת? על מי אתם עובדים? מה יש פה סודי? תגידו, מה יש להסיר? רבותיי, שקר על גבי שקר, רמות על גבי רמאות. ככה זה הולך. אני, מאז שאני ילד, אני... רותח, אני לא יכול לסבול שקר, לא יכול לסבול, רותח אותי בדם. עכשיו בוא, אני רוצה להראות לך משהו. שמעתי השבוע סיפור, שמעו סיפור בעמם. שמעתי את אחד הרבנים שם הרב סרבניק, שם ירחמיו. סיפור שהוא מסמינר הערכים, שמעתי שם מהרשים שם. אתם יודעים שהם עושים סמינרים? הרב סרבניק בישיבה, אחד הרבנים פה. היה סמינר של ערכים מיום רביעי, כאילו חמישי בערב, עד מוצאי שבת. עכשיו החילונים, שלחו עיתונאי לשם, שילכלך עליהם, שילכו את כל הלכלוך שלהם. חזר בתשובה גמור. שבו טוב, שבו טוב. עוד עיתונאי. רק תראו את השקר שלהם. עוד עיתונאי, גם הוא חזר בתשובה. מה עשו? אמרו אישה זה... אישה זה לא יעזור כלום, שלח אישה. שלחו אישה, וכתבה שם דברים שקריים, לכלוך. כל הציבור שהיה בסמינר הזה, רתחו מזעם, היינו שם, שקר. כולם בגלל זה חזרו בתשובה. שמעתם מה זה? שקר! כאן הכל ש... יש בן אדם, תראו סיפור תרגיל מהשבוע. קוראים לו ג'קי. אדם קשור אליי כבר אולי 20 שנה, מותק שבן אדם, אדם נאמן, יש לו בעזריאלי קפה קפה. הוא מתיישר אליי אחרי שבוע, עשו שם איזה צילומים סתרים, כל הבתי שרגו את כולם, אותו השאירו. היה כתבות בטלוויזיה, ראיתם את הכתבות בטלוויזיה? מישהו ראה פה? ראיתם. הוא סיפר לי, אני לא רואה טלוויזיה, הוא סיפר לי כתבות בטלוויזיה, הורידו אותם. עכשיו הוא שמע מאחרי הפרגות, שמעתי מישהו, מחפשים להוריד גם אותך. יש להם מלחמה בקפה קפה. אמרתי, תשמעו טוב טוב. אז הוא שמע ששלחו אליו טבח עם הצלבה נסתרת, אומר אצלי כבוד הרב, אין, הכל נקי, הכל, וראו, וכל זה באו ביקורות, ראו, אין, אני לא אעשה אוכל שאתמול היום, לא חודש את זה לזה. לא עשו סרטון, אתמול בערב כמדומני, אתמול בערב, או שלשום, אתם ראיתם? אומרו עליו, פסלו אותו לחלוטין, הוא קח אוכל שזה נותן לזה, תראו, שקר של המדינה, רמאות, אדם הזה אומר, כבוד הרב, הוא בכה לי בטלפון, קניתי דירה, אני בחובות, מה אני עושה עכשיו? רוצים לסגור את המקום שלו, רבותיי, תבינו פה, ליחוד גאו בארץ פה, זה פחד פרדים. ואני אגיד לכם דבר שהיה לפני בערך 5-7 שנים, באתי אדם מרעננה, אדם מכובד, אדם אינטליגנט, אומר, כבוד הרב, תבין, אני רוצה להגיד לך משהו, אני עוזב את הארץ. למה אתה עוזב את הארץ? אני בפנים, מתוך המערכת. פה הכל יחלוך, הכל רמאות. זה מי שאמר לי, הכל רמאות. אם רוצים להיות בן אדם, קודם כל מלבישים עליו איזה 4 דפים בעיתון, מלאים לחלוך. עכשיו, עד שיהיה משפט, ואז זה כבר, בעיניי ישים, הוא גמור כבר, גמור. עד שיהיה משפט והכל זה, יצא דקה, לא יצא, כבר גמור, אבל אדם גמור.
אני לא מוכן, מה אומר לי, אני לא מוכן להיות באנשים האלה שמחר יתנפשו עליי, אני עזוב את הארץ. אתם שומעים איפה נמצא, איזה לכלוך אנחנו נמצאים? איזה חושך, שחור משחור! רמאות שאין כמוה, גנץ יכול לדבר, ביבי תרד, תלך הביתה! אתה מחפש כיסא! דבר מישהו אחר מכחול לבן, אני מבין. אבל אתה, שר, אתה לא מתבייש, מה אני אגיד לך משהו? אתם רוצים לשמוע סיפור? תשמעו, עולה יותר בשל יותר. היה אבא, היו לו 10 ילדים. איך, אני מרוד, אני מרוד. בקושי אבא בא לאכול. גדלו, התחתנו. אבא כבר התבגר. היה כל מיני חולי, מחלות, פצעים בגוף, כל החולה. יום אחד, הילדים באו לבקר אותו. לא התייחס, האמת, היו קרים אליו. אמר לה, בניי, יש סוד לגלות לכם. מה הסוד? יש לי מיליון דולר? הוא אומר, אחרי הפטירה שלו, התחלקו. כל אחד מסגל השני, מאיפה המיליון דולר? שתקו, סבכו, אז עבור אותו יום, איזה יחס לאבא, כיבדו אותו, מה לא עשו לו, הרימו אותו על כפיים, מה לא עשו לו? יום אחד, אחד הבנים היה אצל אבא, אומר, אבא, תגיד, מתי הספקת לחסור מיליון דולר? איפה השתרת את זה? אני אגיד לך משהו. הלכתי לרופא, כולי חבול, כל מחלות. הרופא שואל אותי, תגיד לי, אתה אוכל טוב? אני אוכל טוב, מה אתה גושי בסדר גמור? אומר, זה לבד שווה מיליון דולר. את המיליון דולר הזה אני רוצה להביא לכם. שמעתם? רבותיי, זה אנשי הליכוד, תבינו. כל עוד שביבי בריא, כולם חרם, ביבי, ביבי. למה? יקבלו ממנו משהו. עכשיו ביבי חולה. כולם רוצים אותו, אתם בורחים ממנו? חולים! זה אותם ילדים! אבא, עכשיו זה הזמן תראו נאמנות. עכשיו, שר! ועכשיו תראה נאמנות. אתה עכשיו רואה דיבי ככה, אתה רוצה כיסא? לך הביתה! רבותיי, תבינו, אמת תורה אין אמת. אמת תורה אין אמת, הכל שקר. ובעולם יעזור, זה בעצם יעזור אישה, עשתה פדיון נפש לביבי. שם יעזור, שאלתי, אמרתי, מעד רבה, אלוקים בגלל שיר נרדף, אפילו צדיק יותר פרשה, כדי ברוך הוא מרקבקת, אתה נרדף את הרשע, להציל אותו. זה אדם, הוא הלך תמיד עם התורה, ורבות תבין, בעולם יעזור שכל אוהבה והקמה יפלו תחתיו, והוא יעלה מעלה מעלה, ואני רוצה שהשקר הלכלוך שלהם יצא החוצה, יראו את הפרצוף האמיתי שלהם, שקר וכזה, ותקשורת כל הזמן, אחד מדבר בעד ביבי, מורידים אותו, סותמים אותו, אחד מדבר נגדו, נותנים את זה עד מחר. רבותיי, זה שקוף, זה בולט, ובעולם יעזור לנו רצון, שהאמת תהיה, נלך בדרך התורה, דרך האמת, תהיה מברה לגולה שלמה, מברה ואמן אמן אמן. דרשתו השבועית של הרב דניאל זר מתקיימת בכל יום רביעי, בשעה 9:30 בערב, בישיבת אור דוד, רחוב המכבים 108 בני ברק, וכן מתקיים בכל מוצאי שבת, שיעור בספר אור החיים הקדוש על התורה. בימי החורף בשעה 9:30, ובימי הקיץ בשעה 10:30. ובכל יום שני מתקיים שיעור בהלכה ובהגדה בבית המדרש החדש בקומה רביעית, בשעה 7:30 בערב. את מגוון ההרצאות תוכלו למצוא באתרנו www.rabenu.com. עוד באתר, שידור חי של הדרשה השבועית, תוכניות ושיחות מרתקות, הלכות, מאמרים ושאר פעילות המוסדות. להזמנה דיסקים ולפרטים נוספים ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-570-1212. אור דוד, לראות ולהאמין.